איזה יום היום? אני קודם עומדת לפני לנו את היום, איזה יום? כן, התחיל שבוע חדש, יום ראשון. רונן, תן לי אותם, בבקשה. יום ראשון, יום ראשון, שבוע חדש. אבא, בטח מגיע. מה הוא אומר את אצבעות? אבל יש לו כוחות לא פנות. גם כן חי במים, אשל. כן, גם ילד, לא. לא, זה... לא נכון. לפי הקפיצות זה משהו אחר. צפרדע. צפרדע? חייל. ואני רוצה להיות בחיל שוויון. אני רוצה להיות חייל, ואני רוצה לשמור, אני רוצה לטוס במטוס ולשמור על ישראל. יופי. גילי, מה אתה רוצה להיות? עוד פעם? טייש. באיזה מטוס? מטוס קרב. עוד לא חשבתי. עוד לא חשבת? מה בכל זאת? כיף לעלות לכיתה א'. כיף לך לעלות לכיתה א'. להישאר בגן? כן. למה? כי אני אוהבת לעשות את העבודות של הגן. ואת העבודות של כיתה א'? גם. אז מה את יותר רוצה? להיות בגן. יש עוד מישהו שרוצה להישאר בגן? אני אמרתי כבר לשרה ולאמא ולאבא ולכל ילדי הגן בשיחת בוקר ובבית, אמרתי שאני רוצה להישאר עוד 3 שנים בגן כי אני רוצה להישאר שם בגלל שאני לא רוצה לעזוב את החברים שלי. אני רוצה לעלות עם אחרים. רגע, ועם החברים האלה את לא רוצה לעלות לכיתה א'? אני רוצה עם שניהם. עם כל ילדי הגן ביחד. כן. גילי, מה אתה רוצה? טוב, בכל סוף שנה, בחופש הגדול, לפני המעבר לכיתה א', יש התרגשות בגן, גם מצד העובדים, גם מצד הילדים. עכשיו, תזכירו שם לפעול.
למה? התחלתי לעבוד בקלנית, אז עדיין לא למדתי, אחר כך למדתי ואני גננת 24 שנה מאז שאופר נולד, אני גננת. אני רוצה לאחל לילדים הצלחה בהמשך הדרך. הם יוצאים עכשיו לדרך חדשה וארוכה, דרך מלאת הרפתקאות, לימודים וחוויות, ואני רוצה לאחל להם שהדרך הזאת תהיה נעימה, שמחה ופוריה, ולאורך כל הדרך יישאו איתם גם את החוויות והזיכרונות הטובים מהגן. בהצלחה. מנסה להעיר תחת